כמו כל שבוע, אנחנו מסכמים את השבוע שהיה, מסתכלים על השבוע הבא, מנתחים מגמות ואומרים לעצמנו, איפה יש הזדמנויות? ואם תישארו עד סוף הווידאו, אני גם אציין שלוש מניות שאני חושב שהשבוע יהיה להם שבוע מאוד מאוד מעניין. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים! המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים ובאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה. אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. ובכדי להגדיל את הקהילה שלנו שגדלה כל יום, יהיה ממש מגניב אם כמובן גם אתם תצפו בווידאוים, תשתפו עם החברים, תצטרפו לערוץ. מי שעוד לא יצטרף, וכמובן, אם נהניתם ממה שראיתם, תשמידו את כפתור הלב. אז מה היה לנו השבוע? עד יום חמישי כולם חיכו לדוח האינפלציה. מי שפה מנוי, רשום בערוץ, וכמובן מקבל עדכונים על כל וידאו שאני מעלה, יודע שהאינפלציה הגיעה בערכים לא גבוהים מדי ולא נמוכים מדי, מה שנתן איתות ירוק לשוק להמשיך לעלות, ובאמת ראינו גם את חמישי וגם את שישי, בסך הכל ימים רגועים בשוק. כאשר לחץ האינפלציה, או לחילופין אני אגיד זה ככה, יש אינפלציה, רק היא עולה אט אט והיא עוד לא, לפחות בדוחות, היא עוד לא דרמטית, אפשר להגיד שהדוחות אה, מנמיכים אותה, אפשר להגיד הרבה דברים, אבל בגדול יש אינפלציה, הדוחות עוד לא זועקים לשמיים. בואו נראה מה קורה בשווקים, נתחיל כרגיל במדד הדאו ג'ונס, מדד הדאו ג'ונס בחמישה ימים האחרונים סיים ב-0.76, ירידה של כמעט אחוז, מדד ה-SNP לעומתו סיים בעלייה של 0.19, אפשר לראות הם יחסית, סליחה זה של יום שישי, במהלך השבוע סיים ב-0.5, סך הכל לא עלייה דרמטית, ומדד הנסדק בחמישה ימים האחרונים, שימו לב את העלייה של מדד הנסדק, שהוא המרוויח העיקרי מזה שהאינפלציה לא עולה, מורכב, הנסדק מורכב, או, או, או המשקל של חברות הטכנולוגיה בו הוא מאוד מאוד משמעותי ולכן אנחנו רואים את העלייה הזאת. בואו נראה את הוויקס, מי שזוכר הוויקס זה מדד הוולטיליות, או נקרא לו מדד מצב הרוח של הבורסה, אנחנו רוצים לראות אותו נמוך ולא גבוה, כשהוא גבוה זה אומר שהמצב בדרך כלל מצביע על ירידות שערים, אפשר לראות שהוא ירד ב-7% לערכים מאוד מאוד נמוכים, אם נסתכל year to date הוא נמצא במספר מאוד מאוד נמוך, מה שאומר שהמשקיעים כרגע, טון שלהם ומצב הרוח הוא רגוע, הכל בסדר. בואו נסתכל מה קורה בשוק הקריפטו, הביטקוין השבוע אה, עבא, התחיל בעצם מאוד נמוך וסיים בעלייה של 5.5% אני אעלה וידאו על ביטקוין ואתריום מחר, אז אני לא ארחיב יותר מדי עליהם היום, אבל אה, שימו לב שחלק מהירידה שלו נראה שהסתיימה היא, הוא עצה עוד יותר בתחילת השבוע מהדיווח שה-FBI הצליח להביא חזרה כסף מאותם האקרים שהשתלטו על צינור הנפט. אני אדבר על זה בווידאו מחר, stay tuned, אה, נדבר על זה שם. אתריום בחמישה ימים האחרונים, אפשר לראות עוד לא התאושש לחלוטין, הוא עדיין במינוס 7.7% אה, וגם הוא צפוי אה, להתאושש. אז בואו נראה מה קרה בשווקים השונים, נעלה את פינוויז בתצוגה השבועית שאנחנו בדרך כלל רואים אותה, שימו לב מי קופץ לנו לעין, כמו שציינו, מניות הפאנג, מייקרוסופט סיימה את השבוע בעלייה, אפל בעלייה, גוגל בעלייה, אמזון בעלייה, דרך אגב, גודל הריבוע הוא כגודל המרקט קאפ של החברה. זאת אומרת, ככל שהריבוע קטן יותר, המרקט קאפ של החברה קטן יותר. אפשר לראות סך הכל שהטכנולוגיה תפקדו יפה, קונסיומר אלקטרוניקס, שבעיקר רואים פה את אפל, תפקד יפה, סמי קונדקטורס מעורב, NVIDIA בסך הכל עוברת תקופה טובה. היא ממשיכה את מגמת העלייה, אפשר לראות Communication Services שמורכב מגוגל, פייסבוק ואחרים, סך הכל ירוקים, מניה דיסני הייתה די פלטיש, נטפליקס עדיין מתקשה, כל נושא הקונסיומר, אמזון וכולי, אנחנו רואים אותו ירוק, טסלה באופן אה, אה, מעניין זיימה את השבוע ירוקה, נדבר על טסלה בהמשך, אפשר לראות עוד דברים מעניינים פה חברות, אני אזיז את הסמן שלא יקפצו, חברות התרופות, חוץ מ-J&J, סך הכל במצב טוב, ירוקות, דווקא הבנקים לא עברו שבוע מי יודע מה, שבוע אדום. יש האומרים שכסף מתחיל לזוז מהבנקים למניות הפאנג, תהיו ערניים לזה. אני עוד לא יודע להגיד חד משמעית כי זה שבוע אחד, אבל תהיו ערניים לזה. אני רוצה עוד להסב את תשומת לבכם לתחום האנרגיה, שימו לב, אקסון מובייל סיימה את השבוע בעלייה של אחוז, ושברון בירידה של... 0.5. מה עוד מעניין שאנחנו יכולים לראות פה? סך הכל, זה פחות או יותר מה שאפשר לראות. בואו נראה על מה דיברו השבוע. אז ככה, ב-Weekly Chatter, איפה אנחנו בוול סטריט בטס, על מה בעיקר דיברו? דיברו על בלקברי, דיברו על קלובר, דיברו על CLNE שזה Clean Energy, AMC, GME, Workhorse, UWMC, תילרי, סנס, בקיצור, כל אותן מניות, שאם תריצו אחוז שורט, תראו אותם ברשימה. מובילות את אחוז השורט, וול סטריט בטס ממשיכים לדחוף את המניות כלפי מעלה ולדאוג שהשורטיסטים ישלמו במיליארדים על העובדה שהם עושים שורט לחברות. אם אנחנו הולכים לטוויטר ורוצים לראות מה היה הטופ צ'אטר בטוויטר, שימו לב, בטופ צ'אטר בטוויטר, מקום שלישי, הצליחה להשתחל טסלה. בגלל האירוע שהיה לה ביום חמישי ומי שעוד לא צפה, אני ממליץ לצפות בסרט שהעליתי אתמול בנושא טסלה והרכב ואפל וכל מה שקורה שם. מי עוד יש לנו פה מעניין? יש את HT שמצא את עצמה גם כן אהובה אה, על אה, וול סטריט בטס אה, בתקופה מסוימת. אתריום, ביטקוין, אמזון, וויש. דרך אגב, אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מעניין. אתריום, אתם רואים ETH. אם אני הולך לגוגל פייננס, זה עדיין ETH. יש מניה, קטע מצחיק, יש חברה או מניה שנקראת Ethan Allen Interiors, שהטיקר שלה הוא ETH. עכשיו תראו מה קורה למניה הזאת. מתחילת השנה, עלתה ב-50 אחוז, כי יש לא מעט משקיעים שבמקום לקנות אתריום, קנו ETH, כי יש לזה את אותן שלוש אותיות. אז שימו לב מה אתם קונים. נחזור לטוויטר, צ'אטר, מה עוד יש פה מעניין. יש פה, אני יודע, צופה אחד בערוץ לפחות שאני מתכתב איתו בנושא וויש, אפשר לראות גם על וויש דיברו. זה פחות או יותר מה שדיברו השבוע בטוויטר ובוול סטריט בטס. בואו נסתכל קצת. תחומים שונים של מניות, בואו נתחיל כהרגלנו עם מניות הפאנג, נתחיל עם פייסבוק שהיא הראשונה במניות הפאנג, נשים אותם על חמיש, ציר של חמישה ימים, נוסיף אליה את אפל, AAPL, אני כבר שוכח אותיות פה, אחרי זה נוסיף את מייקרוסופט, את אמזון, אפשר לראות סך הכל שהמניות האלה סיימו באופן חיובי, אנחנו כבר יודעים שנטפליקס סיימה שלילית, אז זה בגזרת הפנג, בואו נסתכל שוב על uh, כל נושא מגדלי הקנאביס שלא ראינו, אז בואו נתחיל עם SNDL, נוסיף בחמישה ימים האחרונים, אפשר לראות שהיא סיימה במינוס 8.3, זה מגדלי הפרחים למי שזוכר, GRWG, זה אותה רשת חנויות לממכר, uh, ציוד לגידול, טילרי, שהיא אהובת השורט סקוויזים, squeezeים, uh, ו-CGC, ננסה להביא לנו פה סקטורים שאנחנו בדרך כלל לא רואים. סך הכל אין איזה תנועה משמעותית, טילרי סיימה בעלייה של 4%, קנופי גרוּת, שזה CGC סיימה בעלייה של 6%, שתי האחרות סיימו שלילית. בואו נלך נראה את תחום הקרוזים, שעבר אה, שבוע לא פשוט, נתחיל עם CCL וממנה נצלול לאחרות. קרניבל קרוז, בחמישה ימים האחרונים סיימה במינוס 4%, נורוויג'ן במינוס 2%, רואל קריביאן במינוס 5.5%. קיצור, לא שבוע מזהיר לתיירות, אפשר גם לראות פה את אמריקן איירליינס. בואו נראה אם יש עוד איזה תחומים מעניינים. בואו נסתכל על, על תחום ההימורים, אם הכל נפתח, יש סיכוי שאנשים יאמרו, וגם יש עכשיו פלייאוף של NBA. נתחיל ב-MGM, MGM סיימה בעלייה של 0.93. דרך אגב, שימו לב ל-MGM, היא מניה מאוד מאוד מעניינת, כי הפתיחה מחדש והמלונות מתחילים להיות מלאים. אנשים יאמרו, אנשים ישימו כסף. מבין כל המניות והחברות האלה אני הייתי שם לב ל-MGM, יכולים לראות לסווגה סנס עם ה-1 וווין ריזורטס בפלוס 1, בואו נוריד רגע את ווין ואת לסווגה סנס ונשים את דראפט קינג, די ג'י ואת פן, uh, שגם פן תשימו לב, היא נמצאת הם כולם סיימו חיוביות, דרפטקינג אפילו עלתה ב-5.42, תפקידה יותר טוב מכל הסקטור, אתם יכולים לראות. שימו לב למניית פן, אני אעלה אותה פה בנפרד. גם כן חברת הימורי אונליין מאוד מאוד מעניינת. הסיבה שאני אומר שימו לב אליה זה כי אתם רואים את המחיר של 83.84, יש פלואו מאוד גדול של אנשים שקונים אופציות עליה למחיר 95 תוך חודשיים. אם זה יתממש או לא אני לא יודע, אבל אופציות הרבה פעמים, ואני אוציא על זה וידאו בשבועות הקרובים, אופציות מנבאות הרבה פעמים לאן המשקיעים הכבדים, האנשים שמבינים, חושבים שחברה תגיע. אז שימו לב גם לפן, מאוד מעניינת. מה עוד יש לנו? בואו נסתכל על הרכבים, כי אני חושב שיש לנו זה. בואו נתחיל עם ניאו. ניאו היה לה שבוע מפלצתי, עלתה בעשרה אחוז. בואו נשווה אותה לטזלה, שעלתה השבוע, ראינו כבר שלושה אחוז. בואו נוסיף את XPV. שעלתה השבוע גם היא ב-8.4 ולי אוטו שעלתה השבוע גם כן ב-10%. אפשר לראות שמניות החברות הרכבים החשמליים הסיניות בתאוצה. אני אדבר על ניאו מאוחר יותר, תשארו לסוף הווידאו לראות אם מסתיימה העלייה שלה עוד יש אפסייד. מה עוד מעניין אותנו? אני מסתכל פה על הרשימה לראות שלא פספסנו כלום, ראינו שהבנקים ירדו השבוע. בואו נצלול לתיק שלנו. תיק שלנו. נראה כרגע ככה. אז אנחנו מתקרבים מאוד פה בשעה טובה לעבור, לעבור עם פייפאל לאזור החיובי. דיסני עדיין בחמישה אחוז מתחת אפל, בחמישה אחוז מתחת טזלה, עוד לא התחילה את העלייה שלה כלפי מעלה, קנינו אותה יחסית יקר, קנינו אותה ב-730, אבל זה, אני לא מוטרד לרגע. מרה עדיין מתקשה במסגרת ההתקשות הכללית של ביטקוין, נתייחס לזה כמו שאמרתי בווידאו של מחר. ו-Grow Generation גם היא מתחילה להתכנס. סך הכל בתיק שמכיל את-Grow את, את Generation אנחנו במינוס 8%, ובתיק השני אנחנו במינוס 3%. אבל תזכרו, אני בכוונה גם לא נוגע במניות האלה, ולא משחק איתם ולא עושה עליהם טרייד, נד... ואני אדבר בווידאו הבאים מה ההבדל בין להשקיע ארוך טווח לבין טרייד, כי אני מאמין בכל החברות האלה, ואני מאמין שהם יעלו ויעשו תשואה. עכשיו בואו נדבר על הזדמנויות לשבוע, שבועיים הקרובים. למי שבא לו להיכנס ואולי לצאת עוד שבועיים, זאת אומרת זה, וזה לא המלצה, תעשו את הבדיקה שלכם, זה לפחות החברות והמניות שאני שם לב אליהם לשבוע-שבועיים הקרובים, במרביתם אני כבר מושקע, אבל אני שם לב אולי יש אפשרות לתשואה עודפת. הראשונה היא פלנטיר, פלנטיר, חברה שכבר דיברתי עליה כמה פעמים, העליתי כמה וידאוים עליה, אני אצמיד לפה את הוידאו האחרון שדיברתי עליה. שימו לב לפלנטיר, בעצם היא הייתה במגמת ירידה מאז הפיק שלה, דיברנו על זה, היא הגיעה למחיר, אם אתם זוכרים זה היה קווים שפעם קודמת אפילו שמתי, 17.06, היא בעלייה, היא כבר מתחילה להיות מעל הממוצעים הנעים שלה, אתם יכולים לראות. עוד אנחנו יכולים לראות שבעצם היה לה פה התנגדות שהיא נתקלה בפעמיים סביב 24.26, והחלק האופטימי אומר שהיא ניסתה לבדוק, שימו לב, היא ניסתה לבדוק פה האם המוכרים מתגברים על הקונים, זה קרה ביום חמישי, וביום שישי נכנסו הקונים ודחפו אותה כלפי מעלה. למה אני מציין את זה? כי בעצם אם אנחנו נראה עוד נר או שניים ירוקים, היא מתגברת גם על הממוצע הנע הבא, ובעצם כל הממוצעים הנעים נמצאים מתחתיה, מה שמהווה אינדיקציה בולישית מאוד גדולה. ממה צריך לשים לב? היה לה פה התנגדות יחסית קלה באזור ה-26 דולר. ועוד התנגדות נוספת באזור 27 וחצי. אם היא חולפת על פני שניהם ויכולה לחלוף על פני שניהם עוד השבוע, מהניתוח הטכני שלי יש לנו פה אפשרות לרוץ, כמעט אין, אין מקום לעצור עד 38. אוקיי? אז יש לנו פה הזדמנות מאוד מאוד מעניינת על פלנטיר, צריך להיות זהירים כי היא עדיין יכולה ליפול, היא עדיין יכולה לחזור חזרה, בוא נשים פה קו. לאזור ה-21 דולר, לבדוק את התמיכה, למרות שהממוצעים הנעים יעצרו אותה לפני, אבל יש לה תמיכה שם. להערכתי, היא בכיוון כלפי מעלה. שימו לב לניו בימים הקרובים. המניה הבאה שהייתי שם לב אליה, על אף שהיא רצה כבר כמעט, לדעתי, 40% מהבוטום שלה, זאת ניו. שימו לב, בואו נראה שהיא באמת, אני לא טועה עם ה-40%, אפילו 50%, מי שפחד ממנה ב-30, פספס אותה ולא קנה אותה. והיום הוא כנראה, אם ירצה, או היא תרצה, תקנה אותה ב-45, אבל גם ניאו, שימו לב, אותה, אותו דבר, היה לה התנגדות שהיא נתקלה בה כמה פעמים באזור 43, 43 דולר, עברה אותה, ירדה, בדקה שוב, ושוב עלתה. נר מאוד מאוד טוב היה לה ביום שישי, נר ירוק חזק, עלתה 6.8%, היא בתנופה. צריך לשים לב גם אליה כי היא נסגרה מעל הממוצע הנע היחיד שעוד נותר לה ובעצם את יום שני היא מתחילה לפחות כרגע, השוק סגור אז לפחות כרגע, מעל כל הממוצעים הנעים שלה שזה אינדיקציה מאוד מאוד טובה, בואו נוסיף את מדד ה-RSI נראה אה, מה ה-RSI שלה אומר, Relative Strength Index, אפשר לראות שה-RSI שלה באמת הוא כבר ב-Overbot מה שאומר שיש סיכוי שהיא כן תרד קצת ותתקן באזור ה 43 לאיזה יום יומיים ולהערכתי היא תמשיך, שימו לב אליה לשבוע שבועיים הקרובים, שוב זו לא המלצה, תעשו את הבדיקה לעצמכם, כל ההסתייגויות למיניהם. דיברתי על מניית פן, שימו לב גם למניית פן, תראו היא סיימה, נראה שהיא נתמכה פה כמה פעמים באזור ה-74, היא התחילה את העלייה שלה, הנה שימו לב, היא עוברת מעל הממוצע הנע הראשון, ממוצע הנע הראשון אצלי הוא 21 יום אחורה. בדקה אותו, עכשיו את זה כמו גל, עוברת אותו, בודקת אותו פה, בודקת שיש לה תמיכה, תמיכה אומר שהקונים והמוכרים הם בשוויון או לחילופין אם יום אחרי היא עולה, הקונים גוברים על המוכרים, ואם הקונים, גמור, הקונים גברו על המוכרים, זה נר ירוק, זה אומר שכרגע, אם הכל יתקדם כמתוכנן, יש סיכוי ששבוע הבא היא תמשיך במגמת העלייה שיש לה, שאפשר לראות התחילה פה. והמשיכה להיום, זאת אומרת היא כבר עלתה 13% מהבוטום, להערכתי, שימו לב לפן, ואם היא תתגבר פה ותעבור מעל הקו הזה שיש לי, שהוא 86 דולר, הפעם הבאה שהיא תיעצר, שוב, מהניתוח הטכני בלבד, הוא באזור ה-95 דולר. איזה קטע? זוכרים שדיברנו על האופציות? הנה 95 דולר. ככה מגיעים לזה, זה נורא פשוט, האופציות יודעות לזרוק, לתת לנו זרקור, לאן המחיר הולך? אז זה שלושת המניות שאני שם עליהן מיינד בימים הקרובים לראות פריצה שלהם ואני ממליץ לכם גם להסתכל עליהם. אז לסיכום, בבוטום ליין, שבוע סופר מעניין עבר עלינו. הולך להיות שבוע גם כן עם אה, החלטה ביום או שלישי או רביעי של הפד על הריבית, שבעצם הפד יחליט האם הוא מושאיר את הריבית על כנה, מעלה אותה, מוריד. אני אופתע מאוד אם משהו יקרה שם, אבל הניואנסים הם מאוד חשובים והם עשויים לעלות או להפיל את הבורסה. הניואנסים מדברים על האם הוא, הפד ממשיך לעשות מה שנקרא קניית אג"חים, קניית חובות של חברות ובעצם משאיר את המצב, רוצה שהכלכלה תבריא, או שהפד מתחיל להילחץ מהעובדה שיש אינפלציה ואומר אני מרגיע את הרכישות. אם הוא יגיד את זה, שוב, זה אינדיקציה לשוק שהFED לא באמת עומד מאחורי המילים שלו, וזה אינדיקציה שלילית, ואז השוק ירד וכולי. כל עוד זה ממשיך, וה-10-year-yield, שזה האג"ח לעשר שנים, ממשיך את מגמת הירידה, זה אינדיקציה מצוינת למניות הפאנג, fang למניות הטכנולוגיה, והמעבר חזרה. מחברות עם פי נמוך לפי גבוה, ימשיך. אז שימו לב לדברים האלה, אני כמובן, כשיהיה מה לעדכן, כן, יעדכן בערוץ, אל תדאגו. אבל אתם יכולים לעקוב אחרי זה, גוגל פייננס יאו פייננס, כולם משדרים. אם נהנתם ממה שראיתם, אשמח מאוד שתפרגנו בלייק. תרשמו פה בתגובות, האם הייתם רוצים שאני אוסיף דברים נוספים לסיכומים השבועים? כי בסוף הערוץ הזה הוא בעיקר בשבילכם בעצם להיות הערוץ ההשקעות והכלכלי המוביל שאתם מסתכלים עליו כל בוקר ומקבלים עדכון. שתפו עם החברים, בטוח יעניין אותם לקבל את התוכן הזה ועד הווידאו הבא, תשמרו על עצמכם. יאללה ביי.